אלה הם עמוס שוקן, המוציא לאור של עיתון הארץ, וטליה ששון, נשיאת הקרן לישראל חדשה. מיד תראו כיצד באמצעות שתי שורות בלבד, שתי שורות חולקים השניים האלה, שנאה, פשוט שנאה, אין מילה אחרת כלפי מדינת ישראל. הנה הסיפור. עמוס שוקן צייץ אתמול לעוקביו בטוויטר קישור לכתבה של העיתונאית אמירה הס, לפיה ישראל החמירה את המדיניות המאפשרת לבנות זוג זרות של פלסטינים להגיע להגדה, ליהודה ושומרון בשפתנו. מעל הכותרת הוסיף שוקן את הערתו ושאל, האם ישראל היא מדינת רשע או שרק מדובר בטיהור אתני שגרתי? לטליה ששון לא הייתה התלבטות לשאלה שהציג שוקן והשיבה, היא שניהם. רוצה לומר שישראל היא גם מדינת רשע וגם מבצעת טיהור אתני. זה הציוץ, מיד נחזור אליו. אבל קודם עוד כמה מילים על השיטה הבזויה הזאת של שוקן והארץ, לנסח אמירה סתנית כלשהי בצורת שאלה, רק כדי להשיג צפייה רבה יותר במאמר המדובר. ואם מישהו יאמר משהו על ניסוח כותרת פרובוקטיבית, נוכל מיד לומר שרק שאלנו שאלה. השאלה של שוקן בציוץ הזה לא באה במקרה. היא הזכירה לנו שלפני שנה בדיוק, שאלה אבא אילוז בכותרת מאמר שלה, האם ישראל היא מדינת רשע? שאלה. בכותרת המשנה היא תשאל מה הופך משטרים פוליטיים מסוימים לרשעים. אבל בהארץ זה חלק מהשיטה, כי כמה ימים אחרי מאמר שרק שאל בתמימות, בטח בתמימות, בא מאמר תגובה וכותרתו, כן, מדינת רשע. ויש גם פירוט הרוע המזוקק, הרוע הסדיסטי, הרוע לשמו, הכל מילה במילה מהארץ. אבא אילוז שאלה וגדעון לוי ענה, והמול משווק את מרכולת כותביו בציוצים. והנה עוד דוגמה, הפעם מחודש נובמבר 2015. האם צהל שותל סכינים בידי פלסטינים? שואלת אמירה הס ביחס לזירות פיגועים שהראיות בהן זוהמו, לטענתה, בידי חיילים ושוטרים. ההסברים הנפוחים לכותרות מהסוג הזה תמיד מלווים בתירוצים שמדובר בניסוח מעורר דיון או מעורר מחשבה, כותרת שתטלטל את הקורא, תגרה אותו לקרוא. האם אין דרכים אחרות לעשות את כל אלה מבלי להזדקק לכותרות סתניות כאלה? ודאי שיש. למרות הביקורת שנשמעת בכל פעם מחדש על השימוש השיטתי בכלי המעוות והמעוות הזה, בארץ לא מתרגשים. הם באמת מתכוונים למה שהם שואלים. אז מה אתם אומרים? רשע או טיהור אתני? שאל שוקן ונשיאת הקרן החדשה מהרה ללכת על כל הקופה, שניהם. והנה לכם על מסך אחד, אדון עיתון וגברת קרן בדואט אוטו-אנטישמי מופלא. אל תורידו את העיניים מהדבר הזה, מההרמוניה הזאת, הארץ והקרן החדשה. כלים שלובים, כלים כל כך מקולקלים. יוני. את לא יודעת מה תיאסת אבל? אולניסים. אני לא מוכנה לענות לך שאלות. זה לא שאני לא יודעת. אני לא מוכנה לענות כרגע על שום שאלה. זה הכל. ולכן אני מציעה לך שאני אומרת לך למי לפנות. אוקיי, אני באמצע פגישה, לא יכולה להריך את שיחה המצטערת. אז אחרי הטלפון הזה שקיבלה טליה ששון מאביה ריש מאתר ערוץ 20, היא מחקה את הציוץ והסבירה שמדובר בהתבטאות קיצונית מדי שנכתבה מתוך זעזוע עמוק על כתבה קשה ששיתף עמוס שוקן. אז אפשר להיות רגועים, ששון הסתכלה במראה של שוקן ונותרה מזועזעת. ואם תגידו שאמרנו את זה, תמיד נוכל לומר שמדובר בהתבטאות קיצונית.